מצד, ורחק מפניני מכרה, פתח בלב בלה, ושר לא יחסר. ליצחה וססון לירחה וצביחה סקרת דבר לדודית על בריכה שמחה ליצחה וססון לירחה וצביחה סקרת דודית על בריכה שמחה אתם מכירים את השיר הזה, אני כתבתי את זה לפני כמה שנים, אולי שמעתם את זה פעם אחת. וזה הולך מיכה בגלבור אייס אוף בידאי מלאך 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 מלאך Melech, make me super high, Melech, make me super high, you must be of Yeshua. Melech, make me super high, Melech, make me super high, you must be of Yeshua. Hey, and the night, and the night, and the night, and the night. La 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 Abraham, the Yitzchak, Abraham, the Yitzchak, it gul roi, the karabaret, moitim, anamnula, moitim, atemonim, anamnula, moitim, anamnula, moitim, anamnula, ayayay, moitim,
תודה רבה. שבוע טוב. אני רוצה להקדיש את הסיפור ואת הניגון הבא שכתבתי לזכרו של מנחם. אני מרגיש שכל יהודי צריך להתחזק אצל ניגון פשוט אבל ללב. הסיפור על הבעל שם טוב, זכר צדיק לברכה. יום אחד הוא ביקש לדעת מי יהיה השותף שלי בעולם הבא. מלאך הופיע בחלום, אמר לו ללכת דרך היער הזה, אתה תגיע לבית האדום, שמוליק, הוא שם, הוא יהיה השותף שלך בעולם הבא. למחרת עזב את הבעל שם טוב דרך היער, הגיע לבית האדום, ומי פותח את הדלת? אל אחד בריון ככה עם שני פולקס בידיו, אוכל, אוכל. אומר, מה אתה רוצה? אבל שם טוב, רציתי להתאכסן פה יומיים, שלושה, אם אפשר. מה בסדר, אבל לא תאכל הרבה. אחרי יומיים הבעל שם טוב עמד לעזוב, אמר לשמוליק, יש לי רק שאלה אחת, כל הזמן אני ראיתי אתה אוכל ואוכל, למה זה? ראיתי באמצע הלילה אתה קם ואוכל עוד כמה פעמים, למה אתה אוכל כל הזמן? שמוליק אמר, אני אגיד לכם את הסיפור שלי. כשהייתי בן 9, אבא שלי זכרונו לברכה, מוישלה, איזה איש צדיק, איש צנוע, איש חסד, ויום אחד הקוזקים באו, הוציאו אותו מהבית והרביצו לו מכות. אבל אבא שלי, צדיק שהיה, לא אמר שום דבר, אבל הוא שר את הניגון שלו, הניגון של מוישלה. My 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 וקוזקים ראו את זה, היו עוד יותר מתוסכלים, ולקחו אותו ותלו אותו על העץ, לקחו עשבים מסביב, הדליקו, ואיך שהאש עולה, אבא שלי הוא לא פחד, הוא המשיך לשיר את הניגון. מי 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 my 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 ופתאום כלום. שלוש ארבע דקות אבא שלי מוישלה נשרף, הלך. ומאותו יום אמר שמוליק, עשיתי נדר שאוכל ואוכל יהיה גדול, שמן, בריון כמו שאני היום, אבל כשהקוזקים יבואו לקחת אותי יראו שיהודי לא נשרף כל כך מהר. הבנתי, אמר הבעל שם טוב, ואיכשהו חזר הביתה היה לו רק שאלה אחת על הקדוש ברוך הוא, באיזה זכות אני להיות שותף לשמוליק בעולם הבא. Lai rai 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 nai na nai nai na nai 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 rai rai nai ma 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 nai da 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 nai nai rai rai nai ay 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 vei ay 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 na nai na nai ay da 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 Dai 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 dai
אוי ממאי, אוי אוי, אוי ביי, אוי אוי, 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 תשאירו איתנו לה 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 לה. יופי, עוד יותר. נחמול. Ay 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 anay nay ya na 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 ay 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 na na ay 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 na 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 ay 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 mama mama ay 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 lai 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 ya lai lai ya lai lai na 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 ay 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 da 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 ay da da תודה רבה למרטין דיווידסון וללהקת יחד. קהל נכבד, אמנם צאת הכוכבים היה כבר לפני כמה שעות, אבל בערב שכזה, וכולכם בוודאי לפני שהגעתם לכאן הדלקתם נרות, אבל בערב שכזה איך אפשר בלי להדליק נר שביעי של חנוכה? ומי ידליק? אחד מן הילדים החולים. אני מתכבד להזמין לכאן את נועם שחור, בבקשה להדליק נרות חנוכה. בבקשה נועם.
ברוך אתה השם אלוקינו מלך העולם אשר קידשנו במצוותיו וציוונו להדליק נר של החנוכה. ברוך אתה השם אלוקינו מלך העולם שעשה ניסים לאבותינו בימים ההם בזמן הזה. תודה רבה, תודה רבה לנועם, ואביו הזכיר לי שנועם משתתף מאז שבעצם הוא חלה במחלה, הוא משתתף בפעילויות של זיכרון מנחם, בפעילויות השונות שנערכות לאותם ילדים שחולים. עכשיו קהל נכבד, אני מתכבד להזמין לכאן אל הבימה, ואנחנו שמחים לארח כאן את כבוד הרב הראשי לתל אביב יפו, הרב ישראל מאיר לאו, לשאת את דברו. בבקשה, כבוד הרב לאו. תודה רבה. שבוע טוב, חודש טוב וחג הורים שמח. תודה רבה על קבלת הפנים. אני חשבתי לי בדרך לכאן, לאחר שהיינו יחד לפני שנה בבנייני האומה, ואז הכרזנו על יסודה של קרן זיכרון מנחם, זכרו לברכה, מה אספר לכם היום? אני לא אבוא להגיד לכם מה זה חנוכה. אני לא אבוא לספר לכם עד כמה חנוכה זה חג חשוב. אני אפילו לא אדבר על הצורך לחזק, לעודד ולפתח קרן כמו זיכרון מנחם. אבל אם אתם ראיתם לפני דקות אחדות את נועם שחור, ילד שהיה חולה והיום הוא ברוך השם בריא והולך ומוסיף לבריאות, כדי שירבו ילדים כמוהו אנחנו התכנסנו כאן הערב בסופו של דבר, והציבור היקר הזה שממלא את המושבים כאן בהיכל זהו ציבור שלא צריך לומר לו, כי כל המקיים נפש אחת מישראל, ואין מנוס מלומר את הציטוט המלא, כך כתוב, מישראל, כאילו קיים עולם מלא. אני מבקש במקום דרשה לספר לכם סיפור, ורבים אולי שמעו את הסיפור הזה שמהול בו קצת עצב, אבל יש בו מסר הרבה עם עידוד, מתאים לערב כזה
שהוא ערב שגם הוא מהול בו מעט מן העצב, זיכרון מנחם, אבל הוא נותן עידוד ותקווה לראות א', שיש רבים שאוהבים שירה חסידית, ב', שיש רבים שיודעים כי אפשר גם בשירה חסידית להגיע להצלת נפשות ולקיום עולמות. והנה הסיפור. זה היה לפני 46 שנים. בלוק, זה נקרא צריף גדול, מספר 62, במחנה ריכוז, בוכנוולד שמו, היו 400 איש בבלוק הזה, כולם על קרשים, 14 איש על קרש. אחרי יום עבודה בחוץ היה שלג ברום של כמה וכמה אמות, הגיעה שעתה של ארוחת הערב. ומהי ארוחת ערב? התפריט פה מאוד חשוב. 150 גרם לחם, ספל פח שהכיל תה, או אמור להיות תה, אבל זה חם, וקובייה של מרגרינה. זה השמנים היחידים שהגוף קיבל ביום עבודה. העצירים עוברים ליד התורנים שמחלקים את ארוחת הערב, מגישים את הספל, ממלאים להם אותו בתה, מקבלים קובייה עם לחם, וכל אחד הולך לדרגה שלו, לקרש שלו, לשבת לארוחת הערב. נגמרה החלוקה. זקן הבלוק, בלוק אלטסטר זה נקרא, יהודי, שאחראי על הסדר הפנימי, אמר לאיש הגסטאפו שאחראי על הסדר כי נשארו שבבים של מרגרינה בגלל החיתוך לקוביות, מרגרינה קפואה, יש שבבים, פירורים, מה לעשות? אמר הגסטאפו, תביא אליי. הוא חפן בשתי ידיו את שיירי המרגרינה והשליך אותם באוויר לגובה לבלוק, והוא ידע שיש אנשים, זו כבר שנה שישית של המלחמה, מורעבים, חלקם כמעט איבדו צלם, כמעט, והיו כאלה שהתנפלו על הרצפה כדי לזכות בעוד פירור של מרגרינה, והוא נהנה הנאה רבה לראות את הדחיפות האלה ואת ההתנפלויות האלה. היה שם בבלוק יהודי אחד, שאני אומר לילדים שבקהל, שאם יש לכם בדמיונכם, ולמי אין, אולי גם המבוגרים בעניין זה לא שונים מהילדים, דמות שעומדת לנגד עיניכם בתור אליהו הנביא. כשפותחים את הדלת בשפוך חמתך, או כשבאים לברית ויודעים ששם נמצא אליהו הנביא, או עכשיו במוצאי שבת ששרים אליהו הנביא, ואז באופן ספונטני חושבים עליו, איך הוא נראה? כך היה נראה אותו יהודי בבלוק 62. יפה יפה. זקן לבן יורד על פי מידותיו, חיוך תמיד, מאיר פנים לכל אחד. איש אגב לא ידע את שמו אז, והיום עם הניצולים אתה מדבר, אף אחד לא יודע לא את שמו ולא מניין הוא הגיע לבוכנוולד. ממש אליהו הנביא, תשמעו. כשהיו זורקים את הפירורים על הרצפה, ברור לכם שהצדיק הזה לא היה בין המתנפלים. כאשר נגמרה ההתנפלות על השבבי המרגרינה, וכל אחד ישב וחימם את הידיים הקפואות שלו מהגב של ספל הפח, פתאום ראו שכולם קמים מחיפוש המרגרינה, ורק אחד נשאר שכוב על הרצפה, לא אחר מאשר הזקן הזה. ניגשו שניים אליו, הרימו אותו בזרועותיו. אני לא אשכח את התמונה, היה לו זקן לבן יפהפה, מהמצח שלו ירד סילון של דם מהנפילה, או שנפלו עליו בלי כוונה, הוא נפצע,
והדם צבע חלק מזקנו הלבן. ונשאר לעמוד באמצע הבלוק, כולם מסביב על הדרגשים, והתחיל תולש את כפתורי חולצת הפסים שלבשו אסירי המחנות. והיות זה אותם המכנסיים והחולצה הולכים חודשים רבים, היו כבר קרועים, הוא התחיל לפרום את החפתים, את החוטים, במנשט של השרוול שלו. כולם הבינו שהאיש מסכן נתבלעה דעתו, תוקף הנסיבות הצדיק את זה, לא היה פלא. אבל זה היה כואב הלב, כי הוא היה דמות אילאית בעיני כולם. ואז כאשר כולנו ככה מסתכלים אחד על השני בכאב, היה שקט מוחלט, אז שומעים אותו אומר, יידן, היינטיס חניקה, היום חנוכה, יהודים, פגסט נשט, אל תשכחו, המדף אונצינדנה חניקה לך, שצריך להדליק נר חנוכה, שנה שישית בלי לוח, בלי יומן, לזכור מתי חודש מלא, חודש חסר, והוא הציב את הכפתורים על הרצפה שהוא תלש מהפיג'מה, והוא שם את החוטים שהוא פרם מהחפת בתוך הכפתורים כפתילות, ואת המרגרינה שהוא אסף בשארית כוחותיו, והמדביק אותה, הצמיד אותה לגב של ספל הפח של התה החם, היא נמסה בידיים שלו, הוא יצק אותה לתוך הכפתורים, זה היה השמן. לא סתם הוא התנפל בשביל מרגרינה, בשביל שמן. והייתה שם אששית נפט אחת על הקיר, בשביל 400 איש, שניים מהגיבורים יחסית בבלוק נעמדו, בלי לומר מילה. אחד טיפס על הכתפיים של השני, עם סק נייר של סק מלט, שבזה עבדנו, ומהסק הזה הוא עשה כמו שעושים בחתונות, נר אחד ארוך, הדליק מאששית הנפט, קפץ מהכתפיים של החבר שלו, מסר את שק המלט הבוער הזה בקצהו לידיים של הזקן, זה היה השמש, והוא ברך את הברכות, וכולם בלי לבקש מאף אחד נעמדו על רגליהם ושרו מהו סור באותה מנגינה שאנחנו שרים היום בכל בית, בכל כיתה, בכל מקום. כעבור שנה כבר הייתי בארץ, כשלימדו את שירי חנוכה זה היה בשבילי הכל חדש, רק השיר הזה היה נשמע לי מוכר מאיזשהו מקום. היהודי הזה לא התעורר בבוקר, זה היה לילו האחרון. הוא בא בשביל לנסוך אמונה, תקווה וביטחון בלבבות של אנשים שהיו נראים כשלדים, אבל היו בעלי נשמות גבוהות. שימו לב, מוריי ורבותיי, אחים ואחיות, מה כוחו של נר אחד? מה כוחה של שלהבת כזאת? לזכור, להזכיר, להאיר ולשמח לבבות בזכות של נס, וזה נתן תקווה ועידוד ליהודים שאם עדיין אנחנו חיים, יש לנו עוד תקווה כל עוד נשמת רוח חיים באפי. ואז קם מישהו מהחסידים ושר במנגינה מזמור שיר חנוכת הבית לדוד לחנוכה, והייתה משמעות מיוחדת למילים ארוממך השם כי דיליתני ולא שימחת אויבי לי. בזמן השירה נפתחה הדלת ואנשי גסטאפו נכנסו, מה קרה ליהודים פתאום שהם שרים? וכששרים ואומרים השם אלוקי שיבתי אליך ותרפאני, חייתני מיורדי וור, הפכת מספדי למחול לי, פיתחת סקי ותעזרני שמחה, למען יזמרך חבוד וכולי, היה לזה תוקף משמעות בתנאים ההם, במקום הנורא ההוא, אבל בלילה הגדול ההוא מול הנר הדולק. מוריי ורבותיי, נר השם נשמת אדם, הדליקו את הנרות, הרבו באור, תנו הרבה אורה ושמחה לבתי ישראל, ובזכות העזרה שלנו
ההיחלצות שלנו וההתנדבות שלנו בין אדם לחברו להצלת חיים ולשיכוך כאב מאדם, אנחנו נזכה בעזרת השם יתברך כולנו עם בתינו עם כל בית ישראל לניסים ולנפלאות כבימים ההם גם בזמן הזה. תודה רבה לכבוד הרב ישראל מאיר לאו. קהל נכבד, אתם כבר האזנתם לקצת מוסיקה, אבל עכשיו הגיע החלק של המוסיקה שחיכיתם לו בוודאי. קודם כל אני רוצה להציג את התזמורת שלנו, שכבר נגנה ועוד תנגן, והיא אולי תעבוד יותר קשה מכולם הערב. התזמורת בניצוחו של משה מונה רוזנבלום, קבלו אותה ממחיאות כפיים. תזמורת עבדה קשה מאוד על העיבודים, על החזרות, והיום אתם תשמעו אותם. אני רוצה להגיד לכם שאין הרבה ערבים שיש כאלה תזמורות שמנגנות בכל הכלים הללו. קהל נכבד, יש לי בקשה מכם, בקשה פשוט, אנחנו רוצים שהערב הזה יהיה מכובד ויפה ומתאים, אז אנא, אפשר בהחלט ורצוי מאוד למחוא כפיים, אבל עדיף לא לשרוק. בסדר? אני מבקש לא לשרוק. הנה, כבר שומעים כמה שריקות. זה מתאים יותר אולי לערבים אחרים שמתקיימים כאן במקום הזה. עכשיו, בפעם הראשונה בארץ, יש מקהלת ילדים שמגיעה לכאן מחוץ לארץ. יש הרבה מקהלות ילדים, אבל המקהלה הזו מקהלה מיוחדת במינה, מקהלה שהביאה הרבה מאוד להיטים חסידיים, מקהלה שעובד איתה בחור במשך תקופה ארוכה, הביא אותם להרבה מאוד הישגים. אני מתכבד להזמין אל הבמה את מקהלת צליל וזמר בהדרכתו של אברהם רוזנבלום. בבקשה, צליל וזמר.
שומעים? תודה רבה, הילה גלייזר, צימר שפאבר, הנה אנוכי שולח לכם. שיר הבא, שיר שמח, מאוד מתאים לערב הזה, ושמחת בחגיך, והיית אך שמח. תודה רבה לכם. מה אתם אומרים על זה? עכשיו זו חנוכה, אנחנו כאן עושים הקפות. שיר הבא, שיר. Anybody who speaks English over here? אבל שיר הבא זה ביידיש. באמת, השם של השיר זה ביידיש, אבל כולו השיר, זה באנגלית. I'm talking about the song, Eibishter. See the tree.
ג'וני ליס, תודה רבה. יוני, ניקח הפסקה, ואנחנו ניקח הפסקה, נראות לכם עוד מעט. תודה רבה לכם, שלום. תודה רבה למקהלת צליל וזמר, כל הכבוד, הם עוד ישובו אלינו בחלק השני של הערב. אנחנו בחלק הזה עכשיו רוצים להגיד לכם שכבר היה כאן כבוד הרב הראשי לתל אביב יפו, היה כבר השר לענייני דתות, רצינו שגם ראש הממשלה יבוא, אבל מה לעשות, נבצר ממנו. אז ברכה בכל זאת הוא שלח, לא תאמינו, אבל ברכה יש, ואני רוצה להזמין לכאן את משה לייבוביץ', ראש המועצה המקומית ביתר עילית, והוא יקרא לנו את הברכה של ראש הממשלה מר יצחק שמיר. בבקשה, משה לייבוביץ'. כבוד השר לענייני דתות, פרופסור אבנר חי שקי, משפחת טרנטל, ידידי ותומכי עמותת זכרו מנחם קהל קדוש, היות ונבצר מכבוד ראש הממשלה להשתתף הערב בכינוס השנתי של ידידי ותומכי אגודת זכרו מנחם לרפואה ולחסד, נתבקשתי להעביר את ברכתו, וזו לשון הברכה. לכבוד מר חיים ארנטל, יושב ראש עמותת זכרו מנחם לרפואה ולחסד תל אביב, שלום רב, הנני מודה לך על ההזמנה לערב החגיגי של ארגון זיכרון מנחם הנערך במוצאי שבת נר שביעי של חנוכה. יבורכו בני משפחת ארנטל מקימי העמותה, תומכיה וחבריה ובאי הכנס החגיגי. העזרה לחולה ולבני משפחתו, הסיוע החומרי והרוחני לילדים חולי סרטן והטיפול במצוקותיהם, אלה המטרות שהצבתם לנגד עיניכם, מאירים לנו באור יקרות, ובמיוחד בחג ההורים. אני מאחל לכם כי בעזרת השם תרבו חיל ומעשי התנדבות, וירבו כמותכם מתנדבים בעם ישראל. בברכת ערב מענה ומוצלח וחג אורים שמח, יצחק שמיר בחתימת ידו. מר ארנטל. תודה רבה, משה לייבוביץ'. תודה. ומוזיקה, כן.
תודה רבה לתזמורת, תזמורתו של משה מונה רוזנבלום, שאיבד גם. אתם מכירים, הכרתם בוודאי את המחלוזת הזאת, את השירים הללו, ואתם חיכיתם בוודאי לרגע הזה, שבו אני אזמין אל הבימה מישהו שהצליח מאוד בשנים האחרונות להתחבב על כולנו בעצם עם שירים נהדרים, מוכרים וידועים, להיטים גדולים. אני מזמין לכאן את אברהם פריד, בבקשה.
תודה רבה. אמרתי שבס אחים, שבס אחים גם יחד. מה טוב ומה נעים, שבת אחים גם יחד. שבוע טוב. המיקרופון אצלי, חבר'ה. המיקרופון אצלי, רגע. שבוע טוב. ראש חודש טוב. חנוכה שמח. מה שכחתי? שלום עליכם ארץ ישראל. שלום עליכם. הפעם אני מגיע לארץ לא מארצות הברית, אלא אני מביא לכם דש חם מרוסיה. בלילה הראשון של חנוכה הדלקתי את הנר ברוסיה, והיה הופעה ברוסיה, אבל לא סתם הופעה, חבר'ה. ההופעה היו בקרמלין עצמו, בתוך הקרמלין היה ההופעה. נו, זה זמן של ניסים ונפלאות. מי פעם היה מאמין שאברמל פעם תופיע בהקרמל? מי היה מאמין את זה? נו, זה זמן ניסים. מונה, בבקשה, המשיך את השיר. שירים של יוסי גרין. The wise, they say ghost is a blessing in disguise. A greater light follows the night, but it's been so long, it feels so wrong. It's not where we belong. Brothers and friends, we must bring this ghost to its end. Our urgent cries will pierce the skies. Tell us Hashem, at Mosai to win. Oh, Galus, it's time for you to go. Goodbye. Bring down the curtain on your show. Goodbye. You're lasting much too long. No one can deny. Enough is enough. No more goodbye. You cannot stop us now, so don't even try. Goodbye, goodbye. It's time to say edge of time. There waits a nation for that final sign, filled with dreams for a land they know, the home that they were promised long ago. Listen close and you'll hear their song. It tells of how they've waited for so long, yet they know that the time is near. There's something in the air that says the time is now. So keep on trying here and now. There's no denying what we could achieve if we would only believe. One more mitzvah's all that we need. Sound the call. It's almost over. One and all. Chauffeur, and then when we do, we'll know that Gullus is through. We can do it, now is the time. Oh, oh, oh.
inside through the heart of a Jew. Open up to many doors, and the soul that you'll see there inside is a reflection of yours. For each soul is a part of one whole that joins us to each other. We are all part of one another, and we have always been one. We are one since way back in time, unified at our start. We began as a nation to live and believe with one heart. Soon Mashiach will gather each spark and shine away the darkness. He will gather us all together, and we shall ever be one. Oh, for everyone we will go far. It's not I am, but who we are. Oh, we need just to reveal it. Oh, we need to try and see. Thank you. Baruch ato Adinoi Eloheinu Melech Olam Shehakol Nihiyo B'dvaroi. Toda rabba. Chevre, lifnei chodesh, avarti liad harabi. ביקשתי ברכתו לפני הופעה, נתן לי דולר ואמר לי לתת את זה לפני השירה ועוד דולר לתת את זה אחרי השירה. חבר'ה, בבקשה. ועוד דולר לתת לצדקה אחרי השירה, כי תודה לקדוש ברוך הוא שהשירה היה בהצלחה. אחר כך כתבתי להרבי שאני מקבל על עצמי בלי נדר להמשיך את הדבר הזה, לתת צדקה לפני כל הופעה וגם אחרי השירה. וברשותכם, אני מקווה שאולי יש פה קופת צדקה. דבר נכון מאוד שהערב חנוכה זה גם מנהג לתת דמי חנוכה, שכולנו ישתתף בכמה פרוטות לצדקה, וככה יהיה לנו הערב תורה, תפילה וצדקה, שלושה העמודים שעליהם העולם עומד. ובזכות הצדקה מקרבת את הגאולה, יבוא משיח עוד הערב. דרך אגב, ברוסיה פגשתי שם ילד, פגשתי, עכשיו ברוסיה קשה מאוד, קשה, קשה מאוד, אין אוכל ואין אין שום דבר שם. אבל היהודים שם הם משהו, משהו, משהו. פגשתי שם ילד בן 10 שנים, דווקא בקרמלין, אחרי ההופעה. ואמרו לי שיום לפני זה היה לו את הברית מילה. והרופאים אמרו לו
רצו לתת לו, איך אומרים, אנסטיזיה? לתת לו שהוא ישן, שהוא לא ירגיש את הכאב. והילד עמד ואמר בפירוש לא. הוא רוצה להיות ער, והוא רוצה להרגיש את הכאב, איך שהוא נעשה ליהודי. זה ילדי רוסיה. שם רואים מסירת נפש על כל צעד וצעד. ואחי ורעי, הערב פה איתכם ביחד, הנרות, שבע נרות, כל השביעין חביבין, שמעתי שיש פה שיר חזק, נקרא אדרבה. מכירים את השיר? נו, יהי רצון, יהי רצון, שבזכות האחדות, שכולנו נראה רק המעלות ולא החסרונות של אחד, נזכה לראות את הדלקת הנרות השמיני בבית המקדש השלישי על ידי אהרון כהן גדול. בבקשה, מונה. שיר של יוסי גרין, כמובן. המילים, הצדיק הקדוש רבי אלימלך מליז'נסק. Oh, Yadirabe, Tein Bilibeinu, Shemire Kolecho, Malas Chavireinu. Oh, Yadirabe, Tein Bilibeinu, Shemire Kolecho, Malas chavireinu Ay veloy veloy Chesiroinu Oda pam Oyo yahdi rabbe Tein bilibeinu Shenire kolecho Malas chavireinu Tein bilibeinu Shenire kolecho Dimalas, malas chavireinu Ay veloy veloy Chesroinu Vishenida habay kolecho Des chaveiroi Hai bederech ha-yoshor V'yorotzu li'yifoneiko Yale yale belibeinu Shum sino Me'echod al chaveiroi Cholilo Shenedama bein kolecho Deschah veiroi Boi bederecha yosher V'yorotzui li'yifoneiko Yale yale belibeinu Shutsino Me'echo alcha veiroi Cholilo Oy, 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 Yosef Katzei Oy, sohnu Be'yahavo Oy, be'yahavo Be'yahavo Oy, kashem Goloi v'yodu Alifu Be'yahavo Shiyehe yakon
נחס רוח, נחס רוח ילך, שיהיה יקום, נחס רוח, הוא ילך. איי, איי, שיהיה יקום, נחס רוח, נחס רוח ילך, שיהיה יקום, נחס רוח, הוא ילך. כולם ביחד, אוי עדי רבי, לא שומעים, אוי עדי רבי, תן בליבנו שנראה כל אחד מלאס חברינו. אוי עדי רבי, תן בליבנו שנראה כל אחד מלאס, מלאס חברינו. אי ולוי ולוי חסרוינו, כולם ביחד ושנדע הבי. יעל יעלה בליבנו שום סינון, מייחוד על חברוי חולילו. נחס רוח, נחס רוח אילך, שיהיה הכל, נחס רוח, הוא ילך. איי, איי, שיהיה הכל, נחס רוח, נחס רוח אילך, שיהיה הכל, נחס רוח, הוא ילך. נחס רוח, נחס רוח אילך, שיהיה הכל, נחס רוח, הוא ילך. אוי אוי אוי, שיהיה הכל, נחס רוח, נחס רוח אילך, שיהיה הכל, נחס רוח, אמן, כן יהי רצון. תודה רבה.
היי חבר'ה, לא מזמן חלום אלא המציאות. מונה, בבקשה. שינם חולם הב איך גזן אין בייס המקדוש בין איך גוון כוי הנים זן אין מקריב קורבון נויס לביים זינגן שיר המלויס מוישה רבינו לד מדיובויס Die Sanhedrin sitzt und hört an den Teure Ahadna Koyein Zinton der Menöre Und not seh ich a herrlichen Gesicht Es scheint sein Pony mit a göttlichen Licht Auf sein Kopf a goldenem Kiroin Haich der kenne mich schoin Das ist der Melech HaMoschiach er allein Der ganze Reulam steht mit Meure Er ist Megale, so ist es a Teure Ei und von Schlaf hab ich sich häuf gechaut. Nicht gedeiht gedieben, besser wird schon bald kein Cholem mehr ich sein. Moshiach an mekabel podim zan Oi, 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 shiker mit frek Aib gizutte hei Gehen wir alle ahei Zurück in Chede gehen Aib mit Moishen allein Oi, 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 oi Nicht gedei gedin Es wird schon bald kein Cholem mehr nicht sein Moshiach an mekabel podim zayn Oi, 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 shiker mit frey Ay, gesunde mei Gehen mir alle ahein Zurück in Chedegin Ahai mit Moishen allein Ashenem cholem, azisen cholem Hab ich gesehen In Jerusalem angekommen Sie sagt mit Freud Bruch im Haboim Der lebt zu sehen Dein lichtigen Pony Hab gehad so viel Zauber gedulbonim Chotsch du hast gewandert Tausend Terioden Ei, bist du mein Teierkind Noch schöner geworden Und not seh ich Malochim gehen Seh Fieden mit Anigen Dem Beschäfer allein Gekommen neu Für der Welt Behot men gestellt Sei liebe Kalle Jeden alle Heu mit
Chodesh sein. Tzadikim tanzen mit den Chobosen. Es ist schon greater zu das Leviosen. Ei und von Schlaf, ob ich sich häuf gechab. Schön bald kein Cholem, wenn ich sei. Ein Minutgele geblieben, Moschiach an Mekabel von ihm sei. Hoi, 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 schicke mit Freude, ein gesunder Heim. Gehen wir alle heim, zurück in Cheder gehen, mit Moschen allein. Es wird schon bald kein Cholem mehr nicht sein. Haben nicht gelegen geblieben, wo Schiach und Mekabel von ihm sein. Hoi, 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 schicker mit Freh, ein gesunder Heer. Gehen wir alle heim, zurück in Cheder gehen. Heim mit Moschen allein, hoi, hoi, mege hin, weh, hoi. Thank you. L'chaim, l'chaim. Toda rabah le'Avraham Fried. Od me'at ani gam ken. Toda rabah le'Avraham Fried. Hu yachzor elenu od bahemshech. Ma she'ani rotze lomar, pashut, ha'erev, wah. Samtem lev la'sha'on. אז בואו נצא להפסקה קצרה מאוד, קצרה מאוד, 10 דקות, מקסימום רבע שעה. אני רוצה לומר לכם שבהפסקה הזאת אתם יכולים לקנות קלטת ואני בחסדך, שירים נבחרים מערב ייסוד עמותת זיכרון מנחם, ובה שירתם של מרדכי בן דוד ומיכאל שטרייכר, קלטת באורך של 60 דקות, להיטים נהדרים, כדאי מאוד לקנות. אני רוצה לומר לכם שאתם מוזמנים למזנון, אבל יש שם כשרות, אבל בכל זאת אחריות שלכם הנושא הזה. זהו זה, אנחנו נשוב לכאן עם המשך ההופעות עם אברהם פריד, עם צליל וזמר, בעוד אמרנו לכם רבע שעה. אדרבה, חלק ב'. Okay,
יש לו הם חילק כל ישרוב הווי על כל ישרוב הווי יש לו הם חילק ליולם הבא היי כל ישרוב הווי היי כל ישרוב הווי יש לו הם חילק ליולם הבא היי כל ישרוב הווי I call Yisroel away, yes, lo, em chayit lek liyelom habo. I call Yisroel away, I call Yisroel away, yes, lo, em chayit lek liyelom habo. I call Yisroel away, yes, lo, em chayit lek, yes, lo, em chayit lek liyelom habo. I call Yisroel away, yes, lo, em chayit lek, yes, lo, em chayit lek liyelom habo. I call Yisroel away, yes, lo, em chayit lek. יש לו הם חילק, ליום הבוא I call, I call Yisroel Well, יש לו הם חילק יש לו הם חילק, ליום הבוא הופה! I call Yisroel away יש לו הם חילק, ליום הבוא I call Yisroel away I call Yisroel away יש לו הם חילק, ליום הבוא I call Yisroel away I call Yisroel away Yes, slow and pay your leg Leroy Lom Habo I call Yisroel away I call Yisroel away Yes, slow and pay your leg Leroy Lom Habo I call Yisroel Yes, slow and pay leg Yes, slow and pay leg Leroy Lom Habo I call Yisroel Yes, slow and pay leg Yes, slow and pay leg Leroy Lom Habo I call Yisroel Yes, slow and pay leg יש לו הם חילק ליולם הבא I call Yisroel יש לו הם חילק יש לו הם חילק ליולם הבא הופה! היי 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 די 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 דם היי די די דם היי די די דם דיגי די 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 דם אוי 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 היי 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 די די דם Call Yisroel away, yes, lo, em chayilek, liyolom habo. Hoppa! Hey, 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 call Yisroel away, yes, lo, em chayilek, yes, lo, em chayilek, liyolom habo. I call Yisroel away, yes, lo, em chayilek, yes, lo, em chayilek, liyolom habo. Ho, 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 ho! יש פה איתנו הערב אורח מארצות הברית אני קורא אותו הבעל התניה בעל התניה בבקשה יוסי גרין בוא תגיד שלום יוסי הנה הבעל התניה והבעל האדרבה וכי המצווה וכל השירים שאתם מכירים שבוע טוב יוסי ויולי זה הבן שלו יולי תגיד מילה ערב טוב תודה רבה אוקיי. תודה רבה הנה לפניכם תניה לכבוד הקהל הקדוש נא להשתתף Thank you.
זוג דה היליקי גמורה היי היי תניאל אומר רבי שמואל בן אלישה חוב מגילד עוד גזוג דה היליקי רבי שמואל בן אלישה פעם אחת נכנסתי להקטיר כתוידס לפני ולפני ורואי זיה כסריקי כה השם צבוס שהוא יושב על כיסא רום וניסו אני אומר לי ישמו אי בני ישמו אי בני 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 בו ברכייני ביחד אוי ויאמר לי ישמואל אוי בני ישמואל בני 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 אוי, תת הזיסה אומרתי לו יהי רצוי מלפונך שיכבשו רחמך אז כעסכו ויוגויו רחמך עמידו יסייכו רחמך עמידו יסייכו אוי, יהי רוצוי מלפונך שיכבשו רחמך וסקו עסקו ויוגויו רחמך על מידוי סייכו רחמך על מידוי סייכו אוי אוי וסיס נהי גבונך במידת רחמים לפנים משוב רץ הדין אוי אוי וסיס נהי כבוני חום במיד הסרח המין וסיכוני סלוהם לפנים משוב רץ הדין כולם ביחד בבקשה יהי רוצה שורחמך לא שומעים אוי תתו עוד הפעם יהי לא צמי לא שומעים חבר'ה אוי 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 ונענה לי
אברהם פריד, והוא עוד ישוב אלינו, עוד ישוב אלינו בהמשך. קהל נכבד, גבירותיי ורבותיי, הערב הזה הוא ערב שמשופע באורחים. אני שמתי לב למשל שכבוד השר לענייני דתות פשוט נהנה לשבת שם ולשמוע את המוזיקה, אבל לידו נמצא גם, ואנחנו מקדמים אותו בברכה, סגן שר הבריאות אליעזר מזרחי, שגם כן נהנה מן המוזיקה. תודה רבה, ידיד העמותה שנמצא כאן בינינו. עכשיו אנחנו מתארגנים לקראת המופע הבא. אני רוצה, לפני שהלהקה הבאה עולה לכאן, לומר לכם, מי שראה את החוברת, החוברת של המופע הזה, שיש בה כמה מודעות ומכתבים, נשמטו משם כמה מכתבים ומודעות, ואלה מכם שנמצאים כאן ושמסרו ולא יודעים איפה, לצערנו, באמת מתנצלים. עכשיו אני רוצה גם להגיד תודה שוב לכל המתנדבים, ובאמת הרבה מאוד מתנדבים שעושים את העבודה שלהם כאן הערב, ובכלל בהכנות לקראת הערב הזה, הרבה מאוד מתנדבים של זיכרון מנחם וגם אחרים שרואים את הפעילות המבורכת. תודה רבה רבה לכולם, ותודה מיוחדת לאריה פרנקל שמלווה את העמותה הזאת במשך תקופה ארוכה. תודה רבה לך אריה, בשם העמותה. אנשי התאורה וההגברה הנחמדים הללו עובדים קשה הערב, אבל הנה הם מוכנים. אז גבירותיי ורבותיי, אני לא אקדים ואומר הרבה מאוד דברים, רק אזמין לכאן את החבורה הנחמדה של הצעירים הללו מניו יורק, שבאים לכאן לארץ בפעם הראשונה בתור להקה. להקת צליל וזמר עם אברהם רוזנבלום, בבקשה.
בבקשה, יוני ליס. שיר הבא. תודה רבה לכם. שיר הבא, אני מאמין שתבואו מאוד. שיר הבא, אני מאמין באמונה שלמה. Bye.
משה פאבר, יוני ליס, אני מאמין. שיר הבא, רבותיי, נמצא בתקליט מספר אחד, שיר מספר אחד, שם של השיר, אחת, שאלתי מאת השם. Oh my God.
תודה רבה לכם. מקהלת צלב הזמר הופיעו עם הרבה זמרים, ולמדו איך שהזמרים מופיעים. עכשיו נביא לכם את החיקויים של כמה זמרים שאתם בטח מכירים. הנה אנחנו, צלב הזמר עם החיקויים. זמר הבא, אני בטוח שאתם מכירים, הנה הוא. אוי שולם אליכם מלאכי השוריס, מלאכי אליון, ממלך מלאכי המלאכים, הקדוש ברוך הוא. מלאכי עליון, ממלך מלאכי המלאכים, הקדוש ברוך הוא. Are you ready? איי שולם אליכם מלאכי השוריס, מלאכי חשבתם, איך יושב מלחין? רגע. האם פעם חשבתם, איך יושב מלחין? והוא חושב לו, עכשיו אני אעשה את זה לאט, עכשיו יותר מהר. אנחנו חשבנו שבשיר הבא קרה משהו כזה בין מפיק לזמר. הנה את השיר, אדון עולם. שזה לא פייר. אתה נתת לזמרים האחרים הרבה יותר זמן ממני, ואני רוצה לשיר עוד שיר זה.
מזמן. נו, בבקשה. רחם, רחם יש... דקות. לא! רק 4 דקות. לא! 3 דקות. לא, זה בלתי אפשרי. רק 2 דקות. בבקשה, פליז. רק 2 דקות. אוקיי, זה הכל, 2 דקות. Just to make sure, אני אקח שעון. אדון עולם, השם הלך, בטרם כל יצר נברא, ליגת נעשה, בחב סוכו. Azai melech, shema yikra V'yach ha-harei, kechlor ha-kol Levado, imloch nara V'hu haya, v'hu hove, v'hu yiyye נתתי לך 2 דקות, איך תגמור? נשאר עוד 30 שניות. 30 שניות? אדון עולם השם הלך בטרם כל ימציר נראה לי את נסע וחצה כל עתם הזה שמור יקר ויחר את כל דקות לבית הרב נוסף והוא היה והוא היה והוא היה אדון עולם השם הלך בטרם כל ימציר נראה לי את נסע וחצה כל עתם הזה שמור יקר ויחר את כל דקות לבית הרב נוסף והוא היה והוא היה יש עוד זמן בטיפה תודה רבה לכם כל הכבוד תודה 1, 2, 3 תודה רבה ללהקת צליל וזמר תודה רבה לכם באמת הם היו יכולים עוד להיות איתנו הרבה הרבה הערב הזה ולשיר הרבה אבל מה לעשות זמננו קצר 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 רפאני השם וארפה ואני רוצה להזמין עכשיו לביצוע של שיר חדש חדש השמעת בכורה מיוחדת לערב הזה של זיכרון מנחם הנה המלחין של השיר יוסי גרין ואיתו אברהם פריד רפאני השם בבקשה Can you use this? שיר חדש, יוסי גרין, מיוחד לערב זיכרון מנחם. עיבוד משה מונה רוזנבלום. השם כי נבחלו הצומוי אוי ונפשי נבעו לא מיועי לבואינו השם כי נבחלו הצומוי שמת מוסנאי
אוי חלצון נפשי, אוי שוב אוי השם, אוי נפשי. השם כי נבהלו עצמוי, אוי ונפשי נבהלו מיום. יעזוב יעזוב עצי שוב השם וחלצו נפשי, אוי נפשי שוב שובו השם, אוי חלצו נפשי, אוי הוי שיהיני, אוי למען חסדך. שבוס הימי לזוי, שבס קוידש הימי לזוי, ורפואה שלמה קרוי בו. ואוי שבוס הימי לזוי, שבוס קוידש הימי לזוי, ורפואה שלמה קרוי בו. אוי אה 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 אי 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 שבוס קוידש הימי לזוי, ורפואה שלמה קרוי בו. ואוי שבוס הימי לזוי, שבס קוידש הימי לזוי, ורפואה שלמה קרוי בו. ויוסי אוי שבס הימי לזוי, שבס קוידש הימי לזוי, ורפואה שלמה קרוי בו. ואוי שבס שבס קוידש בס קוידש הימי לזוי, ורפואה שלמה קרוי בו. שבס קוידש הימי לזוי, ורפואה שלמה קרוי בו. שבס הימי לזוי, שבס קוידש הימי לזוי, ורפואה שלמה קרוי בו. שבס הימי לזוי, שבס קוידש הימי לזוי, ורפואה שלמה קרוי בו. שבס הימי לזוי, שבס קוידש הימי לזוי, ורפואה שלמה קרוי בו. אוי שבס הימי לזוי, שבס קוידש הימי לזוי, ורפואה שלמה קרוי בו. שבס קוידש הימי לזוי, ורפואה שלמה קרוי בו. שבס קוידש הימי לזוי, ורפואה שלמה קרוי בו. כל הביחד, כל חבר'ה. שבס הימי לזוי, שבס קוידש הימי לזוי, ורפואה שלמה. אוי שבס הימי לזוי, שבס קוידש הימי לזוי, שבס קוידש הימי לזוי, ורפואה שלמה קרוי בו.
נוכח יוסי גרין. תודה רבה. תזמורת, בבקשה. תודה רבה. רפואה שלמה. כן, תודה רבה לכם. תודה רבה לאברהם פריד. תודה רבה ליוסי גרין על הלחן, על השירה. התזמורת של משה מונה רוזנבלום. ויש לנו לקראת סיום, אני רוצה להזמין לכאן את אחד ההורים לילדים, לילד חולה, ירון רוחין בבקשה, והוא רוצה לברך את הפעילות של זכרו מנחם. בבקשה ירון. על מעשיהם ופועליהם של מירי וחיים, ראיתם פה הערב, ראיתם את זה על המסך, שמעתם מפה הדוברים שלפניי. כתבתי איזושהי מקמה קטנה ואני אקריא אותה לפניכם. מירי וחיים זה זיכרון מנחם. למירי וחיים התודה והברכה, כי זיכרון מנחם זו פשוט משפחה. אתם יצרתם אגודה לתפארת, ממש מלאכת מחשבת. אתם לנו אב ואם והוספתם עוד. הם אחים ואחיות שהם המתנדבים והמתנדבות. יש במשפחה זו ילדים הזקוקים לחום, והרי מירי וחיים יודעים רק לאהוב. יש גם שעות קשות ובהם גם נרצה וגם לא, חיים ומירי יגיעו הלום. הם נוחתים עלינו כמלאכים משמיים, וכשהם מלטפים אנחנו מאושרים כפל כפליים. ההורים העושים יום ולילה ליד ילדיהם ועושים הכל למען סוף טוב באמת. הם לוחמים איתנו את המלחמה, וזה בא מכל הלב והנשמה. הם כואבים איתנו כאב, הם שמחים איתנו כשיש. אז מה נשאר לנו לעשות? להגיד להם תודה וכל הכבוד. ואסיים מתוך התפילה ואומר בשם כולם: אבינו מלכנו, שלח רפואה שלמה לכל חולי עמך. תודה רבה לירון, תודה רבה לכם כולכם שהייתם איתנו. לילה טוב על כולכם, נסיעה טובה. אתם שנוסעים לירושלים בשורה הראשונה של האוטובוסים, האוטובוסים שמספריהם 10 לבית וגן, 20 הר נוף, 30 לרמות, והשורה הרביעית לגאולה. לילה טוב לכולכם, תודה. Oh,
קדוש ארצי אוי אוי ארצי אוי ואני זכה לבוא לנו יחד במהירו, במהירו לאוירו אוי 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 קדוש ארצי אוי Oh, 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 oh,
תודה רבה, תודה רבה שמח. לכל החבורה שהייתה כאן, חג שמח לכולכם. אברהם פריד, ליוסי גרין, למקהלת צליל וזמר, אברהם רוזנבלום, משה מונה רוזנבלום והתזמורת, גם להם איך מגיעות לחיות כפיים. תודה מאוד מאוד, אברהם רוזנברג, מי שהשלום נכון. עליכם, מי שהשלום עליכם. ותודה מאוד מאוד מיוחדת להנהלת היכל התרבות, שהיכל הספורט כאן, שאפשרו לנו לחרוג הרבה הרבה מעל ומעבר, באמת תודה רבה ומיוחדת, וזה היה חשוב לנו הדקות האחרונות. תודה רבה למשטרת ישראל שגם היא אפשרה את זה למאבטחים. תודה רבה לכם קהל נכבד. זהו, זה המקום להיפרד. נסיעה טובה ולילה טוב. היה שולוים עליכם מלאכי השורץ, מלאכי עליון, היה ממלך מלכי המלוכים הקדוש ברוך. היה שולוים עליכם, הוי מלאכי השורץ, מלאכי בבייפיוי. ממלך מלכי המלוכים הקדוש ברוך הוא. Are you ready? איי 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 שולוים עליכם מלאכי השורץ, מלאכי עליון, איי איי איי, ממלאך מלאכי המלוכים, אוי הקדוש ברוך. כולם ביחד, שולוים עליכם מלאכי השורץ, מלאכי עליון, ממלך מלאכי המלוכים. Oh yeah, I show them aleichem. Hoppa! Malachi Elyon, Mimelech Malchei Amlochim, HaKadosh Baruch Hu. Ay, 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 show them aleichem, Malachi Asherez. Malachi Elyon. Ay, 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 Mimelech Malchei Amlochim, Oy HaKadosh Baruch Hu. תודה רבה. תודה רבה. חג שמח, כל טוב לשנה הבאה בירושלים. אנא תכירו את המנצח החדש של צליל וזמר, אברהם פריד.